שלום חברים, והיום אני אעשה סרטון מיינקראפט שבו אני מראה איך בונים שער לגיהנום. אבל לפני שנתחיל בסרטון אני רוצה שתעשו לייק לסרטון ותירשמו כמנוי לערוץ. ועכשיו בואו נתחיל. אוקיי, אז עכשיו בואו נתחיל את המשחק. צריך שיהיה לנו בזלת וצור מתכת. דבר ראשון שעושים, אנחנו לוקחים את הבזלת, שמים 4 בלוקים, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 בלוקים גם מעל, ו4 בלוקים בצד שני. אוקיי, עכשיו עשינו 2, בואו נעשה עד הסוף. ועכשיו יש לנו את המבנה, עושים לזה גג, ויש לנו שער. עכשיו אנחנו לוקחים את הצור מתכת, ועושים ככה, מחפשים את הלמטה, ואם יצא לכם את הדבר הזה, זה אומר שלא השתמשתם בבזלת. אז עכשיו תראו מה עושים באמת. נכנסים לפה, ואז אתה רואה שיש לך את זה, יש בכל אחד. אם אין לך את זה, זה אומר שזה לא מיינקראפט מקורי. עכשיו בואו נראה. יש את הביצה של הדרקון וכל אלה, והנה יש לנו פה את הבזלת האמיתית. לוחצים, באים לפה, הנה בזלת, זה הבזלת המקורית. לוחצים פה, קודם היה צריך להיות בזלת. עושים עכשיו עם הבזלת האמיתית 4 בלוקים. אוקיי, הנה 4 בלוקים, 1, 2, 3 ו4. צריך לעשות גם למעלה 4 בלוקים, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. אם אחד גבוה מהשני, תבדקו את זה. יש לנו 4 בלוקים בכל אחד. סוגרים את זה מלמעלה. ו1, ואז 2. אוקיי, עכשיו אנחנו פה. לוקחים את הצור מתכת. עושים ויש לכם שער לגיהנום. צריך ללחוץ על זה למטה. אוקיי, עכשיו בואו נעשה שלב 2. אם אנחנו רוצים שער ענקיסטי לגיהנום, זה בדיוק כמו הקודם. אנחנו באים, עושים הפעם בלי 4 בלוקים, יותר, כמה שאתם רוצים. אני נגיד רוצה לעשות 30 בלוקים. עשיתי 30 בלוקים. לא בטוח ש30, אבל לא נורא. ולא משנה כמה אתם עושים למעלה, פשוט לא צריך יותר מדי, כי אז זה לא יוצא טוב. אוקיי, ועושים עד למעלה. אוקיי, אז בואו נמשיך עם העץ. פה חוצבים את העץ, ואז צריך לבדוק שכל הבלוקים מסודרים טוב. והנה עולים,
צריך לראות שזה באותו גודל, כבר אמרתי. בוא נראה. כן, באותו גודל. עכשיו, אני אבדוק אם זה באותו גודל. בינתיים אני רוצה שתבדקו אם אתם רשומים לערוץ. סליחה שאני חופר לכם. אוקיי, ועכשיו אני בונה לנו את התקרה, זה יהיה קצת זמן. הנה. עכשיו בואו נמשיך. אתם יכולים לראות בעצם חכו רגע, אני אסדר אתכם. הנה, תסתכלו את זה. יש לנו שער לגיהנום, רגע אני אראה טוב. הנה, זה השער שלנו, חכו אני אראה לכם. הנה, זה השער עצמו, סליחה שלא רואים טוב. זה השער. עכשיו אנחנו לוקחים את הצור מתכת, שמים למטה, ואז נוצר הדבר הזה. וטוב חברים, ביי, היה סרטון מאוד כיף, וניפגש בפעם הבאה, ביי!